כיוון שגברת אחת או מישהו, לא חברת, כמה שמעו שהמשיח קרוב, ואני שמעתי את זה במו אוזניי מפי הרב חזי משקובסקי שליטה, ששמע את זה מחיים קניבסקי, והוא אומר בצורה מפורשת וברורה, המשיח קרוב ממש, וצריך להתחזק בתורה ובגמילות חסדים. זה סגולות, שתי סגולות של אחת בעצם, שהן מצילות מחבלי משיח. אז אם ככה, אז לא צריך לעשות יותר שום דבר. חזל אמרו, להפוך, בדיוק במצב הפוך, נחרב את המקדש, אין חיבור בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, בזה נגמר הסיפור, הפסיקו לאכול בשר, הפסיקו לשתות יין, אמרו אין שום טעם יותר בשום בעבודה בכלל. חברים יקרים, בעניין הזה, אולי הזה נאמר על הנהגת הדעת, יש חוכמה, בינה ודעת, דעת היא האמצע. כל הנהגות השם, יש איזה חוט שדרה כזה, שעובר שנקרא דעת. אז הוא אומרים חז"ל, דע קני, כולי קני. דע לא קני, מה קני. קנה את זה, קנה הכל. לא קנה את זה, לא קנה כלום. דעת. אני ממליץ לאישה, שאני שומע שהיא צדיקה וחסידה, והיא אומרת, לא צריך לקנות בית, לא צריך לעשות שום דבר, לא צריך לצאת לעבודה, גמרנו, שווה להגיד תהילים, כי המשיח מגיע וזה גימטריות וכו' וכו'. אני מציע, קודם כל, עשי לך רב. עשי לך רב, רבנית הכבודה, כדי שתדעי איך לנהוג, ואני בטוח שאת עושה את זה ביושר ובתמימות גמורה ובשכל ישר לחלוטין. המשיח קרוב, וזה מוכר על פי כל הסימנים, ובחיים קניאבסקי אומר את זה, אז גמרנו, אז אין מה לעשות, לא צריך לדעת, לא לעשות. עניין הדעת שמחבר את התורה אל המציאות, זה עניין הדעת. כי אנחנו יכולים ללמוד תורה, ועומד מציאות מולנו, ואנחנו לא יודעים איך לחבר את התורה אל המציאות. אפשר לקחת כל מיני חלקים בתורה ולהפוך אותם לעיקר. שמחה, שמחה, מרכז כל התורה כולה. ואני אביא לזה מאות ראיות מהתורה. אחרים, קדושה, אחרי זה. גם אפילו כאלה שאומרים תורה, אבל היכולת ליישם את התורה בפועל על כל פרט ופרט מחיינו, זה מושג שנקרא דעת. ויש דעת גדולי ישראל, ויש דעת חכמי ישראל, ואנחנו לא זזים מי, אני היום, ברוך השם, כבר קשיש, תשוש וקשיש, ואני לא זז בלי, יש לי רבנים, גם לענייני הלכות, גם לענייני השקפה. אני לא זז בלעדיהם. ואני הולך לדעת גדולי ישראל, דעת, לא גדולי, אבל חכמי ישראל, חכמי ישראל. זה נקרא דעת תורה. אז עכשיו אני אנסה לענות לא מכוחי ולא מעצמי ולא מחוכמתי, לא תבונתי ולא דעתי, אלא מדעת התורה, ממה שהספקתי ככה לקלוט קצת קצת מרבותיי. כשיבוא משיח צדקנו, הוא יבוא לגדולי ישראל. הוא לא ילך לא לתקשורת ולא לאצטדיון בלומפילד. יבוא לגדולי ישראל, הוא יודיע שהוא המשיח. וגדולי ישראל תוך 5 דקות ידעו אם הוא משיח אמת או משיח שקר. עד אז אנחנו פועלים יום יום על פי שכל תורני שמחייב אותנו לפעול ללא שום סימני דרך, לא מופתים ולא אותות ולא סימנים ולא כלום. בואי לא נתפלל כבר, אין טעם, די, משיח צדקנו. בואו כבר נתחיל לקנות כבשים, נביא קורבנות לבית המקדש. בואו, אני לא יודע מה. חברים יקרים, אנחנו לא זזים, אף על פי שאנחנו, ברור לנו לחלוטין שמשיח צדקנו קרוב, שבחיים קניבסקי אומר את זה, ואנחנו ברורים לחלוטין ומצפים לו יום יום, גם אם חס וחלילה וחס הוא לא יופיע, אנחנו פועלים כסדר. אם יש לך רב, את חייבת שיהיה לך רב, לבוא לשאול אותו, האם זה נקרא משהו שאני צופה לעתיד, בעצם בלתי נראה לעין, זה דבר לא נכון לפי דעתי לעשות אותו, או משהו שהוא סביר על פי דעת תורה, שעכשיו אני לוקח משקיע על מנת שיהיה לי זה וזה וזה. יש בעניין הזה, אני לא יכול אפילו להיכנס לפרטים, כי כל פרט ופרט במציאות שונה דורשת החלטה שונה. אני רק אמרתי משהו עקרוני, זה לא בניות למי יודע למה, אנחנו רוצים לדעת עכשיו, וזה תמיד שיקול דעת מאוד עדין.
בין מה התורה מצווה עליי לבין מה המציאות עכשיו דורשת ממני. חוזר על המשפט הזה. בין מה התורה מצווה עליי לבין מה המציאות שעומדת מולי, תובעת ממני עכשיו להיענות, להיענות למצב הזה שעומד לפני עכשיו על פי דעת תורה. לא על פי התורה, על פי דעת תורה. הגאון אומר, כל דקה ודקה שאדם נמצא בלי תורה ובלי דעת. הוא אומר שני דברים. דעת זה היכולת שלנו לחבר תורה למציאות. ואני מבטיח ואומר לרבנית, שאם הרבנית גם לא יודעת למצוא את הרב, אין לי שום ספק בעולם שאם תפנה לרב דן טיומקין, שליטה, או לרב גיסין, או לכל אחד ואחד מסביבתה הקרובה, היא תדע מיד תוך 5 דקות מי הוא הרב שלו. אני, יש לי כמה וכמה אנשים שאני לא זז בלי עצתם. ואני קשור איתם גם באופן טלפוני, שלא יצטרך לרוץ אליהם, ואני שואל, כל שבוע יש לי כמה וכמה טלפונים. אם זה הלכה, אם זה השקפה, אם זה דעת, אם זה שהוא איזון בין שתי אפשרויות, במה נכון לבחור, מה זה ימין וכוון, מה זה שמאל דוחה, מתי לעשות מה בחינוך הילדים, בפרנסה, בקניית דירה, בכל דבר ודבר. אם תפני לדעת גדולי ישראל, וזה המיינסטרים, עוד פעם, לא הצדיק ההוא אמר, ובעל המופת ההוא אמר, והקדוש עליון ההוא אמר, רבותיי, אנא, כל אחד יבחר עצמו את הרבי שלו. הוא עוזר לך בהתקדמות לעבודת השם, השם אותו חלקך. דעת תורה זה רק תורה. לא מופתים ולא צדיקים ולא קדושים. דעת תורה, כי היא חיינו ואורך ימינו. ובא נהגה יומם ולילה. אין לנו שום דרך אחרת לחיות. אז אני חוזר ואומר, בעניין המסוים הזה, אנחנו פועלים יום, יום, רגע, רגע, כאילו משיח צדקנו בכלל יבוא עוד 1,000 שנה. זה לא נוגע לנו בכלל. ואנחנו מצפים יום, יום, בציפייה, בכליון עיניים, יותר מזה. מתפעלים מעומק הלב שבחפרת האיסורים של עם ישראל. דברים איומים ונוראים, כמה מחלות, כמה דברים נוראים ואיומים. לזעוק, ואתה לשם אדם אל האלוקים, תביא משיח צדקנו בחפרת כל האיסורים של עם ישראל. בכל הדורות ובדור שלנו, ודאי. ולצפות רגע רגע למשיח צדקנו. רגע רגע לצפות. ומצד שני, לנהוג על פי דעת תורה, כאילו אין שום הבדל, שום שינוי בין אתמול להיום. אנחנו ממשיכים לפעול על פי דעת תורה. אני מקווה שהדברים ברורים, ואם לא אפשר לפנות, רצוי, מבקשים לפנות לארגון מענה בהנהלת הרב דן טיומקין והרב גיסין, ותקבלי תשובה בכל נושא, אם זה פרנסה, ואם זה חינוך הילדים, אם זה רישום לבתי ספר, ולגני, בכל מכל פעם, ולגבי בני קניית דירה, יפנו אותך לדעת תורה על פי האמת האמיתית, ואת תדעי שאת הולכת על פי דעת השם.